נתחיל? כן. אוקיי. אז שלום לכולן, השם שלי זה דוקטור עינת קאופמן ומישמיש. אמ, אני דוקטור בפסיכולוגיה, ההתמחות שלי זה חרדה, טראומה ושכול. אמ, וזה בדיוק הזמן נראה לי ככה לחשוב ביחד ולדבר על איך מתמודדים במצבי חירום. אמ, אני רוצה לעבוד איתכם ככה איזושהי סדנה מאוד קצרה של איזה חצי שעה בערך, משהו כזה, ועוד קצת זמן לשאלות. לדעת איך אנחנו מנווטים בזמן של סערה, פחות על איך אתם מרגישות, אלא מה אתם עושות דווקא במצב הזה. זה מצב די מאתגר שכולכם יודעים, אנחנו לא חדשים בתוך העולם של החירום, השנתיים וחצי האחרונות הביאו אותנו להרבה מצבים כאלה. אז קצת על הכלים, במיוחד בפן של מה עושים בתוך הממ"ד, מה עושים בתוך הממ"ק, במקלט, איך אנחנו שומרים על השפיות שלנו בתוך המצב הזה. אז נתחיל, ואז אחר כך אם יהיה לכם שאלות אני אשמח. אז בעצם מצב הזה של הלחימה המתמשכת הזאת שאנחנו עוברים כרגע זה משהו שמאתגר אותנו והמציאות הזאת שאנחנו חיים בה היא לא אירוע, זה לא משהו חד פעמי שקורה לנו, אלא זה איזשהו סוג של מסע שמתמשך כל הזמן, שצובר בתוכו הרבה הרבה עייפות. אני יכולה לדבר על עצמי של אחרי 3 פעמים בלילה ועוד איזה פעמיים 3 היום, אני על אפס אחוזים בכוחות שלי, ומי שמתמודד עם חולי מסוים, אז הוא ככה מתחיל עם בטריה של 50 במקרה הטוב, אז אנחנו נמצאים כבר במינוס מלכתחילה. ובנוסף לזה יש לנו את המצב של החוסר אונים, של מה יהיה, איך נתקדם לתוך המציאות הזאת, מה היה לא נודע, כמה זמן ניקח המצב. ואנחנו מוסיפים את הצ'ופר של להיפגש עם בני ביתנו בממ"ד כבר שבוע, או השכנים שלנו שאנחנו לא מכירים את כולם בתוך הבניין או בתוך חדרי המדרגות. ו... ובואו נראה מה אנחנו עושים. בעצם איך אנחנו יכולים לשאת את המציאות הזאת, ואנחנו רואים כרגע לריבוע הקטן הזה. שהריבוע הקטן הזה מתחיל להתייחס בעצם למסע הכבד הזה שיש בנו, ולהזדמנות שיש לנו להתבונן ולדעת מה יש. אפשר להתייחס לעייפות הזאת כאל משהו שצריך לפתור אותה. אני אשן וזה יעבור, אבל זה לא בדיוק נכון, כי בעצם העייפות הזאת היא מגיעה מהרבה מאוד מצבים, היא מגיעה מהמקום הפיזי שלנו, מגיעה מהמקום הנפשי, מהמקום הרגשי, ובעצם אנחנו כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה מנרמלים מציאות שהיא לא נורמטיבית. היום בריצה האחרונה שלי לחדר המדרגות עם הכלבה האהובה שלי, גולדנית ענקית, יושבת לידי והיא פשוט רועדת, והסתכלתי עליה במבט כזה שאמרתי, אם היא רק הייתה גדלה בשוויץ, היא לא הייתה צריכה לראות בחדר המדרגות אי פעם. אבל היא נולדה פה, היא בת 4, היא נולדה לתוך המציאות הזאת, והיא יודעת את הצליל של ההתראה, והיא יודעת שהיא צריכה לצאת, והיא רועדת כי היא מפחדת מהבומים החזקים שהיא שומעת. ובאיזשהו מקום אני מנרמלת לה את המציאות, ואני מלטפת אותה, ואנחנו חוזרים הביתה ומקבלת הפתעה, ואז היא חוזרת לישון, וזה כלב. עכשיו תחשבו על ילדים, ועכשיו תחשבו גם על מה שזה עושה לנו, על כל המקומות האלה, על לצאת, ואין לי כוח, ויש לי אנרגיה, ואין לי אנרגיה, ואני כועסת, ואני עייפה, ובעצם המטרה היא להתחיל לקבל את המציאות כפי שהיא. להתחיל להתייחס לזה ולהגיד, אוקיי, זה הכאן ועכשיו שלי, זה הנורמטיבי החדש שיש לי כרגע, בין אם אני רוצה אותו או לא רוצה אותו, להיאבק בזה, אני רק אשקיע בזה יותר אנרגיה וסבל, וברגע שאני יכולה להפסיק להיאבק, אני מתחילה לפנות מקום לפעולה. ואז בעצם אני עוברת מלהתבונן במסע הכבד הזה כל הזמן, ולהתחיל לעשות פעולות שיכולות להרגיע אותי, פעולות שיכולות לתת לי אפשרות לשאת את המציאות הלא נעימה הזאת. אחת הפעולות הראשונות שאני רוצה להתייחס אליה, זה להתייחס לעוגנים הטבעיים שיש לנו גם במצבים האלה, כמו נשימה, כמו חיבור לגוף שלנו. הגוף שלנו לפעמים זה הדבר היחיד שיש לי איכשהו שליטה עליו, וגם הוא תמיד בוגד בנו, במיוחד של מצבים של חולי, אבל עדיין יש לי דברים שאני יכולה להשתלט עליהם. למשל, אם אני מרגישה הרבה מאוד סטרס, אני יכולה, זה יישמע מוזר בימים של קור, ואני אישית מחוברת לתנור, אבל במצבים של קור, אם אני חולצת נעליים ושמה אותם, את כפות הרגליים שלי על הרצפה הקרה,
זה משהו שמקרר את הגוף, מפעיל מערכת פרסימפתטית, זו מערכת שמרגיעה את הגוף, מפחיתה את הסטרס, מפחיתה את ההשפעות ההורמונליות של הקורטיזול, שהן מכניסות אותנו למצב של מצוקה, ובאותו רגעים אנחנו מתחילים להירגע. אפשרות אחרת זה לקחת משקה קר, ממש להחזיק אותו ככה בין הידיים, את המשקה הקר, אוקיי? והקירור שיש לנו פה בכפות הידיים מתחיל להרגיע לנו את הגוף. לשחק עם קוביית קרח, לשתות משקאות כמה שיותר קרים. לקבל עוגן בתוך האדמה, בתוך הרצפה, עם הרגליים, החלקים האלה שמאוד מאוד פשוטים, אנחנו יכולים לעשות אותם בכל מקום, בכל רגע נתון. הם דברים שמאוד מרגיעים את הגוף ומעגנים אותו במציאות של הכאן ועכשיו. זה לא מעלים את המלחמה, זה לא מעלים את החוסר אונים, אבל לכמה רגעים זה מקבע אותי בתוך המציאות. אפשרות אחרת שאנחנו בהחלט יכולים לעשות, זה בעצם כל הנושא של להתחבר לערכים שלנו. מי אני רוצה להיות בתוך המקלט או בתוך הממד? איזה בן אדם אני, איזה אימא אני רוצה להיות בתוך הסיטואציה הזאת, איזה אישה או בת זוג או חברה אני רוצה להיות בתוך המקום הזה. אני יכולה להיכנס לשם ולקטר על הצפיפות ועל הרעש ועל הריח ועל החוסר אונים ועל לא יודעת מה, אין לי מושג, על מיליון דברים, יש תמיד סיבות על מה לקטר עליהם. ואני יכולה להגיד, רגע, חכו. האם זה הבן אדם שאני רוצה להיות? האם זה הערכים שאני רוצה לחיות לפיהם? האם בסוף היום, כשיגמר היום הזה, או שתיגמר המלחמה, אני אהיה בסדר עם עצמי? אני ארגיש בסדר עם עצמי שפעלתי בהתאם לערכים שלי? האם אני יכולה לעשות דברים קטנים אחרת? אוקיי? אני יכולה לאפות אוזני המן, ובפעם הבאה שרצים לקחת ולחלק את זה לחברים במדרגות או במקלט. האם אני יכולה לתת מקום יותר נוח למישהי אחרת לשבת באותם רגעים, או להחזיק תינוק של מישהו? האם אני יכולה לשבת במקלט ופתאום להתחיל לשיר שיר עם הילדים, ולא רק להיות עסוקה בחדשות ובדיווחים ובמה שקורה? האם אני יכולה להתנהג אחרת בפעולה שקרובה לערכים האישיים שאני מאמינה בהם? וזה משהו שהוא נורא חשוב. כי ביום יום אנחנו רוצים להגיד שאנחנו סבלנים, ואנחנו בעד הקהילה, ואנחנו תורמים, ואנחנו מתנדבים. אבל אם באמת ברגע הנכון, אנחנו פועלים לפי זה. או שאנחנו עסוקים בדברים אחרים. כי המצב הוא מצב של חוסר שליטה, זה נכון. אין לי החלטה, אין לי שליטה, אפילו על שעות השינה שלי. מי שראה ארץ נהדרת אתמול עם האייטם המצחיק הזה, מה מפעיל את ההזקה, מקלחת, להתפשט, נכון, נכון, כל הדברים האלה הם נכונים, אבל אני יכולה לשלוט כשאני פועלת בהתאם לערכים שלי, מה אני עושה באותם רגעים. אם אני חוזרת טיפה לנשימה, להיות מודעים לנשימה שלנו. הנשימה בריאה יותר במצב של לחץ היא נשימה שבית החזה כמעט לא זז. החלק שזז זה האזור של הבטן. זאת אומרת, הדגש העיקרי הוא בהוצאת האוויר, לא לעשות משהו כזה. אני מכניסה את הגוף שלי לסטרס שמשהו רע עומד לקרות. זה נשימה כמו של תביעה, נשימה כמו של חנק. אבל אם אני יכולה לשלוט על הנשימה שלי בזה שאני מאטה את קצב הנשיפה שלי כמה שיותר לאט, ממש לתרגל את האיטיות הזאת, אני מלמדת את המוח שלי באותם רגעים להיכנס למצב של רוגע. אני חוזרת לפעולות קטנטנות שאני יכולה לעשות שהן ברות שליטה שלי. מה כן אני יכולה לעשות? אני יכולה לקחת החלטה למה אני עושה ב5 דקות הקרובות. לפעמים זה הזמן שיש לנו בתוך מצב של חוסר אונים. אני יכולה להכין כוס תה, אני יכולה לחייך, אני יכולה לדבר, אני יכולה להתקשר, אני יכולה לעצום עיניים. כמו שהילדים שלנו היו תינוקות והיינו מעדיפים לישון בכל פעם שהם ישנו כדי לאגור כוחות. אני יכולה לזכור לקחת את התרופות שלי. אני יכולה לעשות דברים שהם באחריות שלי ב5 דקות הקרובות, ב10 דקות הקרובות, בשעה הקרובה. נכון, עד לפני שבועיים היה לנו מלא זמן לתכנן מה אנחנו הולכים לעשות בעוד שנה. צודקים, אבל זה לא מציאות עכשיו. ובהתאם למציאות הזאת שיש לנו כרגע, אני בכל רגע נתון יכולה לבחור מה אני עושה. ברגעים הקטנים ביותר. החלטות קטנות, אוקיי? מי שיכולה למצוא את העוגנים שלה בבישול, בציור, בלבעוט בטלוויזיה,
בלשחק בקנדי קראש, בלדבר בטלפון, בלעשות הליכה קצרה מסביב לבניין שאתם גרים או בתוך הגינה שלכם. הדברים האלה שתמיד מרגיעים אתכם. כל מה שנמצא בטווח ההחלטות שלכם בזמן הקצר ביותר. כמובן תוך כדי מוגנות. אני רוצה שבסוף היום אתם תרגישו שניצחתם על ידי קבלת ההחלטות שלכם על תחושות החוסר אונים, כי החזרתם לעצמכם את השליטה גם בתוך מצב שאין לנו הרבה שליטה. גבולות השליטה שלנו מצטמצמים, אבל אנחנו מחליטים מה אנחנו עושים בתוך הגבולות האלה. אנחנו מחליטים איך אנחנו יכולים לשאת את המצב הבאמת מאתגר שאנחנו עוברים. הדבר הבא שאני רוצה להתייחס אליו זה להתבוננות מעריכה. התבוננות מעריכה זה התבוננות שבודקת עם עצמי האם אני מצליחה להגיע למקסימום שלי, לא לשלמות שלי, כי שלמות זה יהיה חשיבה מאוד נוקשה, אבל המקסימום שלי, האם אני ממש יכולה למתוח את הגבולות שלי לתוך המרחב שעדיין אני מרגישה בו בטוחה, ועדיין נוח לי בתוך המרחב הזה. עדיין אני יותר נוטה לכיוון של שליטה מאשר חוסר אונים. עייפות מכבידה, אני מסיימת את היום, אני עושה לעצמי איזשהו חשבון עם עצמי ואני בודקת, רגע, מה כן הספקתי לעשות היום? איזשהו חשבון. הספקתי להתקלח, הספקתי לאפות, הספקתי לדבר עם חברה, הספקתי לטייל עם הכלב, הספקתי לראות ברידג'טאון או תוכנית אחרת, הספקתי לעשות משהו קטן שעשה לי טוב, לקרוא כמה עמודים בספר, לא חייבים להיצמד לחדשות כל הזמן. אנחנו כולנו יודעים שיש משהו, זה פורץ לנו את הטלפון, את הרכב, בכל מקום, אנחנו לא נפספס שום דבר. אבל האם עשיתי משהו שהוא טוב לעצמי, או טוב לאנשים שמסביבי, בהתאם לערכים שלי, לקהילה שלי? המטרה פה היא לא להרגיש מעולה, כי אי אפשר להרגיש מעולה. המטרה היא גם לא לחיות בעתיד, אוי ובוי מה יקרה לי, או בעבר פעם היה יותר טוב, אלא המטרה שלי היא להתבונן בתוך הכאן ועכשיו, בסוף היום הקטן שלי, ולראות מה בתוך היום הזה עשיתי משהו שעזר לי לעצמי. שהצלחתי לאסוף את עצמי ולהרגיש לרגע אחד קצת יותר טוב. להביא את עצמי קצת יותר למקסימום שלי. פעולות קטנות, גנבתי חצי שעה שינה, זה נס, זה מצוין, אוקיי? גנבתי 10 דקות קפה עם השכן, זה מצוין, דיברנו קצת, היה לי קצת הפוגה מתוך המתח הזה. הדבר האחרון שאני רוצה להתייחס אליו, זה למשהו שנורא חשוב, שנקרא הפרדה קוגניטיבית. רוב הזמן במצבים של סטרס אנחנו מרגישים כל המחשבות שלנו כאילו הן עוברות איזושהי הרתחה, היתוך כזה, והכל הופך לעיסה אחת. וזה מאוד מבלבל אותנו, כי אז המחשבות המפחידות שלנו נחוות לנו כמציאות אמיתית. זאת אומרת שאין הבחנה בין מה שאני חושבת לבין המציאות שקורית בחוץ. אם קופצת לי מחשבה שיו אלוהים הגרוע עוד לפנינו, אז אני מתחילה לפעול כאילו הגרוע לפנינו, אבל זאת בעצם רק מחשבה. באותה מידה יכולתי לחשוב מחשבה אחרת. אז כאן אנחנו מתחילים להיכנס למקומות האלה שאנחנו מתחילים לעשות הפרדות, ממש עם האצבעות, לעשות הפרדות בין המחשבות שלנו, ולהבין שכל מחשבה יש לה את המקום שלה, אין לנו שליטה על המחשבות שקופצות, יש לנו שליטה על מה אנחנו עושים איתן. זאת אומרת, אם כל הזמן אני אומרת, וואי, זה הולך להיגמר רע, או זה הולך להתקרב אליי, המשהו הרע יכול לקרות, אני מחברת את כל המחשבות שלי ומכניסה את עצמי לסטרס יותר גבוה. אבל אם אני עושה את ההפרדות האלה בין המחשבות, ואני שמה לב למרחב הזה שיש, אני מתחילה קצת לרגעים מסוימים להרגיש הרבה יותר טוב. יש הרבה עננים בשמיים, יש עננים מפחידים, יש עננים יפים, אין עננים, אבל אנחנו לא ענן, אנחנו השמיים. זאת אומרת, אנחנו המצע של כל העננים וכל המאורות שיש בשמיים, וכל אחד מהם בא, נוגע בנו והולך. ואנחנו לא צריכים לתקן אותם, אנחנו לא צריכים לשנות אותם. אני אישית לא יודעת איך לנצח את איראן או איך לסיים את המלחמה, אז אין לי מה להיות מוטרדת בדברים האלה. אבל אני יודעת מה לעשות בתוך הבית הקטן שלי. אם לשאוב עושה לי טוב, אז אני אשאב את הבית עוד פעם, אוקיי? אם לשבת לרגע אחד, אם לנהל את המחשבות שלי תוך כדי הפרדה. זאת אומרת שאני מזכירה לעצמי שזה רק רגע אחד. זאת רק מחשבה מפחידה. זה לא אומר שזאת המציאות. זה רגע אחד שאני יכולה לשאת אותו. עכשיו, הדבר הזה הוא מאוד משמעותי, כי זה עוזר לי לתפוס אוויר בין מחשבה אחת למחשבה אחרת. זה עוזר לי לעגון בקרקע, להכיל את המציאות שאני מתמודדת איתה לקראת הדבר הבא. אנחנו לא יודעים כמה זמן זה יימשך,
כולנו תקווה שזה ייגמר בעוד רגע, או שזה יימשך עוד קצת עד שזה יסתיים. אבל בכל מקרה, ברגע שאנחנו עושים את ההפרדה בין המחשבות שלנו, ההפרדה הקוגניטיבית הזאת, אנחנו מצליחים להחזיק שליטה אפילו בתוך המחשבות שלנו, שהרבה פעמים נראות לנו כאילו אין ברירה, זה קרה לי, זה עלה לי. אז אם אנחנו ככה עוברים על כל התהליך הזה, אנחנו רוצים להתחיל לעשות דברים קטנים. אנחנו רוצים להתחבר לאותו רגע נתון. איך אנחנו מתחברים? על זה שאנחנו עוגנים בכאן ועכשיו, אם זה בנשימות, אם זה לשים את הרגליים הקרות על הרצפה הקרה, או לשתות משהו קר ולא משהו חם, כל מיני דברים פיזיים בגוף ובנשימה שלנו שמרגיעים אותנו ואוחזים בכאן ועכשיו של המציאות. דברים אחרים, כל מה שקשור להפוגות יזומות ותנועה, אם זה ללכת, אם זה לעשות ספורט קצר, אם זה לנוע בתוך המרחבים הבטוחים שלנו, פעולות שמשחררות לנו את המתח. אפשר לעשות את זה גם על ידי דברים שמרגיעים אותי, אם זה סריגה, ציור, טלוויזיה, טלפון, משחק, לדבר, המון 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 דברים שביום יום זה פעולות שמחזירות לי שליטה. אני רוצה לתת מקום לעייפות ולפחד, לא להילחם בזה. לא נקבל פרס ונהיה גיבורים אם לא ישנו כל היום למרות שהיינו מתים מעייפות. זה בסדר לישון, זה בסדר לגנוב רבע שעה, 20 דקות, זה בסדר לנוח, זה בסדר לחיות במציאות לא נורמלית, כי זאת המציאות שיש לנו כרגע. תקבלו את הגוף שלכם, תקבלו את החלקים ואת השינויים שיש לכם, כי זה הזמן, זה ממש הזמן הזה להיות שם. תעשו משהו בהתבוננות הפנימית שלכם, תעריכו את מה שעשיתם במהלך היום, האם הייתם קרובים לערכים שלכם, האם פעלתם בניגוד לערכים אז לא נורא, מחר תפעלו עוד פעם, יש לכם עוד הזדמנות, עוד רגע יש לכם הזדמנות נוספת, לעשות פעולה אחרת שמקרבת אתכם לערכים שאתם מאמינים בהם. תהיו בתוך המקום הזה של מי אני רוצה להיות בתוך הסביבה הזאת של הלחץ. איזה אימא אני רוצה להיות בתוך הבית שלי כרגע? איזה סבתא אני רוצה להיות כרגע בתוך המציאות שלי? האם אני מחוברת לערכים שאני רוצה להיות בהם? כמה מקום אני נותנת ללחץ שלי וכמה מקום אני פועלת בהלימה מוחלטת. האם אני מדברת על להיות סבלנית ולהיות ברוח התנדבות וקבלה לאחר ובעצם אני פועלת הפוך? האם אני יכולה לעשות משהו אחר שעושה לי הרגשה יותר טובה? וזה בסדר לבחור בדברים שעושים לי טוב, זה מצוין לעשות את זה. תהיו החברים הכי טובים של עצמכם דווקא במציאות קשה כזאת. וכמובן דיברתי על ההפרדה הקוגניטיבית. ההפרדה הקוגניטיבית זה המקום הזה שאני מפרידה את המחשבות שלי. אני לא עושה היתוך של כל המחשבות ומתייחסת אליהן כאל מחשבה אחת ומציאות אחת, אלא אני מפרידה אותם. כל פעם אני מפרידה את המחשבות שלי אחת מהשנייה, ואני חוזרת לעצמי ואני אומרת, רגע, זאת רק מחשבה, זאת רק שערה, אבל אני השמיים, אני זאת שמחליטה למי אני נותנת את התשומת לב, למי אני רוצה לתת יותר מקום, למחשבה הזאת שמלחיצה אותי או למחשבה הזאת שמרגיעה אותי, לקול הזה שבתוכי שאומר לי רגע זה תכף יעבור, או לקול הזה שאומר לי אל תזוזי. וגם אם כל הקולות האלה מסתובבים בפנים, אני יכולה לשאת אותם. הרגעים האלה יעברו, עברנו דברים קשים, אנחנו נעבור גם את התקופה הקשה הזאת. זה בגדול מה שרציתי ככה לדבר איתכם, זה משהו מאוד קצר וממוקד. ועכשיו אם תרצו לשאול שאלות, אני שמחה להיות כאן איתכם. אני עושה סטופ שיירינג, שאני אוכל לראות אותם. כן, רגע.